אז נוסף על הביקורת לממשל האמריקני, יש גם הצעות. כמה הצעות לישראל, עמיחי שטיין? אתה עם הפרטים? נכון, בממשל האמריקני אומרים שבגלל ששוטרי חמאס נפגעים על ידי ישראל, הם לא מאבטחים את המסעיות בעזה, וכך הם לא מגיעות ליעדם. ולכן בימים האחרונים, בממשל מציעים לישראל, מה יקרה אם שוטרי חמאס לא יהיו במדים ולא יהיו עם כלי נשק? האם אז תפגעו בהם? כלומר, הצעה למעשה שיכולה למנוע את הפגיעה בהם. בישראל אומרים באופן חד משמעי, אנחנו נמשיך לתקוף שוטרי חמאס, לא משנה אם הם יהיו בלי מדים או בלי מדים, עם נשק או בלי נשק. עוד נקודה נוספת שאנחנו רואים היום, בחירה אמריקנית מעלה את הטון בכל הקשור לישראל. סמנטה פאור, שנמצאת בישראל, שנמצאת באזור, היא אחראית על סוכנות הפיתוח של הממשל האמריקני, והיא אומרת, המצב בעזה קטסטרופלי, כמעט ברמות רעב. זו העלאת טון מאוד משמעותית מצד בחירה בממשל האמריקני. הם גם מודיעים היום על סיוע בסך 50 מיליוני דולרים שיעברו לעזה וליהודה ושומרון. ובנוסף לכך, שרת האוצר האמריקנית אומרת היום בפעם הראשונה בפומבי, צריך לאפשר לפועלים פלסטינים מיהודה ושומרון להיכנס לתוך ישראל. כמו שאמרת בהתחלה, לאמריקנים יש שלל הצעות לממשלה הישראלית שהם היו מעוניינים שהם יבצעו. לא ברור כמה הצעות האלה, כן. הממשלה בישראל לכן תעשה. תודה, עמיחי.